טוב, כל היום אנחנו שומעים בחדשות על המצב הקשה בסוריה. תתפלאו, זה יכול להיות אפילו קשור אלינו באופן הרבה יותר מיידי ממה שאנחנו נוטים לחשוב. בר שמור עם הסיפור הבאמת מרתק הזה, בר? אהלן גיא, שמע, כל העולם דיבר בסוף השבוע על הטבח הנוראי בסוריה, ואנחנו הצלחנו להשיג לשיחת סקאי בלעדית מתוך סוריה את מתאם פעולות האופוזיציה בעיר חומס. בוא תשמע. שלום תסנור לילי, שלום לישראל. כן, חאלד, שאתה רואה על המסך, הוא הצליח לברוח היום בבוקר מחומס, ממש אחרי ההפגזות, ולנוע לאזור הצפוני שיותר קרוב לגבול עם טורקיה. אבל לפני שנשמע את הרעיון המלא איתו, בוא נדבר על המכתב שלשמו התכנסנו. לפני כמה ימים ארגון האופוזיציה של חאלד, שמורכב מסונים וקורדים שערקו מהצבא של אסד, שלח מכתב לראש הממשלה הישראלי בנימין נתניהו. המכתב הזה נחשף לראשונה כאן בצינור לילה, וזה לשונו. לכבוד הוד מעלתו, ראש ממשלת ישראל מר בנימין נתניהו, אנחנו בטוחים שישראל תהפוך לבעלת ברית אמיתית של העם הסוני בסוריה, מכיוון ששנינו נלחמים באויבים משותפים, איראן, חיזבאללה וחמאס. אנו מוכנים לעבוד עם ישראל כתף לצד כתף כדי לשחרר את המזרח התיכון מפני הפחדים של עתיד שחור שבו שולטות כנופיות של האחים המוסלמים. זה המכתב, הוא עבר לסגן השר איוב קרא מהליכוד, שמקיים דרך הפייסבוק אגב לא מעט קשרים עם אנשי אופוזיציה סורים. סגן השר העביר את המכתב לנתניהו באופן אישי. בוא תשמע. לפני כמה ימים ראש הממשלה שואל אותי, מה יהיה בסוריה? כשישבתי איתו אחרי יומיים, אמרתי לו, יש לי הפתעה בשבילך, יש מכתב שעובר אליך בגלוי מסוריה, והוא מדבר על קשר שמוכנים לעשות האופוזיציה עם ישראל אחרי עלייתם לשלטון. ראש הממשלה קרא את זה בעיון, ואני חושב שאנחנו נמשיך את הקשר הזה. מדהים, השאלה היא איזה נזק זה יעשה לאנשי האופוזיציה מצד גורמים בעולם הערבי, שלא יאהבו את הכמיהה החדשה והמוזרה הזאת. כן, כמו שאמרנו בהתחלה, אנחנו הצלחנו להגיע לאחד מיוזמי המכתב, שהוא מתאם הפעולות של האופוזיציה בעיר חומס, ובסרטון מיוחד שהוא הכין עבורנו, אז הוא מדגיש שיש עכשיו מלחמת אזרחים הדתית בסוריה לא פחות, והוא מסביר למה זה בעצם קשור אלינו. ربما هذا لا يعني الشيء الكثير للشعب الإسرائيلي ولكن ما يعني الشعب الإسرائيلي هو أنه لا قدر الله في حال انتصار الشيعة على السنة في سوريا فهذا سيكون عامل حاسم لنجاح خطة خامنئي في القضاء على دولة إسرائيل. כן, והנקודה האיראנית היא מעניינת במיוחד בגלל שלטענת חאלד, שהוא סוני, אני מזכיר לך, אז אסד משמש כזרוע של איראן, שהמטרה שלה היא לייצר מין אימפריה שיעית ברחבי המזרח התיכון. אנשים כמו חאלד מאוד מפחדים מהאפשרות שהאיראנים יצליחו להשיג נשק גרעיני, וזו בדיוק הסיבה שהוא קורא לנתניהו לסייע למורדים. فإذا أرادت إسرائيل سلاما دائما مع الجيران وحفاظا على أمنها وتسليم الشعب اليهودي من هولوكوست جديد يعده لها هتلر طهران خامنئي عليهم أن يدعموا الثورة السورية. היטלר, טהרן, חמינאי. מדהים. כן, צריך גם להגיד תודה מיוחדת לניר בום ולמנדי ספדי שעזרו לנו עם הסיפור הבאמת מרתק הזה. מסתבר שיש לנו חברים בסוריה, אנחנו נשתדל לשמור איתם על קשר. צריך אולי להזכיר בהקשר הזה שבוגי יעלון אומר היום שהוא בעצם לא מכחיש ולא מאשר האם יש קשר עם גורמי אופוזיציה בסוריה. יכול להיות שאנחנו אפילו לא מחדשים כאן. בר, תודה רבה. תודה רבה. טוב, זה קרה בתל אביב בשנת